טוב, זה הסדקים, שימו לב. כל פה סדוק. זה לפני הציפוי, התיקון והצביעה, ואנחנו נראה אחרי. הרבה הרבה עבודה, כי אפוקסי מאוד קשה לעבוד איתו. מאוד יפה. עכשיו זה משהו מחוספס, שעושה זה הכל חלק בעצם? לא, הוא חלק, הוא מבריק לבן, הוא מבריק, אולי הוא טיפה גלי, אבל הוא אמור עוד... כן, זה כאילו, טיפה רואים כאילו זה משהו... כן, טיפה בגלל שהוא עוד אמור, הוא עדיין מתפלס, הוא עדיין מתיישר, אבל לעולם הוא לא יהיה חלק חלק, כי זה לא עובר תנור, 100% של תנור, אבל סך הכל יפה, לבן, אפשר לנקות עם אקונומיקה, שקוטש בית, חופשי, תני לו עוד להתייבש, עכשיו עדיין הוא עובד, כי אפוקסי הוא חומר שעובד. זה פח מה שיש למטה, כאילו... לא, זה חרסינה. המסננת זה חרסינה, החרסינה זה... לא, לא, המסננת זה פח. המסננת זה פח? ברור. אבל עכשיו זה כאילו חתיכה אחת. נכון, זה היופי. אבל זה לא ירד? לא, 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 לא. ההפך חובה לצבוע את זה, כי אם אני לא צובע, יהיה תפר. ואז יכול להיכנס מים או תזוזות. איך שם בתוך הזה של ה... של הרזרבה, של המים רזרבים שיש. אבל זה לא עולה שם המים רזרבים. כן, לא, שם כן, גם את זה צבעתי מסביב. כן. לא, גם המים אף פעם לא מגיעים לשם. טוב, לא רואים את הסדקים והדברים. והצבא מהפח לא יהיה סדק עם הזמן בין הפח לבין החרסינה. של התזוזות. לא אמור להיות. אם יש תזוזות... אבל אין זזות, לא מזיזים. לא, זזות לא מזיזים, לא מזיזים. לא, לא מזיזים פה כלום. חוץ מזה, באמת, כמה עושים בכיור הזה? כן, לא, לא, אני עושה... צריכים שיניים, ועל מה אני עושה פה? תראי, אני צובע אמבטיות שמתקלחים איזה 360 יום, יענו כאילו שלוש פעמים... כל המשפחה, כן. וזה מחזיק שנים. כן. באמבטיות, זה בכלל אין לזה בלי. לא אמבטיות, זה אין לזה בלי, וגם שי שאין לו בלי, וגם קירות אני צובע. כן. אז גם אין להם בלי, כי זה לא מקום ש... לא מקום שכל כך זה, מה, פעמיים ביום אתה מצחצח שיניים, ואיזה, כלום. מה קורה פה, אני לא עושה פה יותר. אבל באמבטיות, וזה מחזיק שנים, יש לי לקוחות אחרי 6 שנים באמבטיות. וואלה. 6-7 שנים. עכשיו פה הצבע מסביב לזה, זה בעצם... גם צבעתי טיפה, את יכולה עם... לא, זה לא להוריד, אבל אם יש טיפה שיריות, שזה יתייבש טיפה לגרד את זה, כן. אפשר לגרד? כן, כי מאוד קשה לעבוד עם הקיור הזה. לא עוד יומיים. אבל להחליט ברז כבר תהיה קצת בעיה, מכיוון שהיה זה... יכולה את... לא, שזה כאילו חתיכה אחת. קודם כל היא לא צריכה להחליט ברז, אבל ברז בסדר. לא, בטח שלא. מצוין. ואם היא תחליף ברז, אז אפשר להחליף ברז, אז עם סכין יפנית חותכים ושמים עליו. אבל זה ממש יפה, יצא ממש. זה לבן מבריק. בוא אני אעשה את זה, כן. אני אדביק על זה אבנים של... זה לבן מבריק מאוד. מאוד יפה. הוא מאוד מבריק, הוא בוהק. בוהק, כן. ממש יפה, נכון? כן, כן, מאוד. ממש יפה. טוב, תשמעי. כמו חדש. זה היה... תשמעי, הסרטונים יישארו תמיד לנצח. זה הכי חשוב. האמת שאני ראיתי אליך בגלל הסרטונים. ראיתי את הסרטון. כמה אחריות יש לסיפור הזה? יש אחריות לשנה. אני מאמין שזה יחזיק לה הרבה מאוד שנים. לא תהיה בעיה. לא נראה לי שהיא עושה מסיבות על זה או משהו. לא. עדיין לא. גם לא אמבטיה. גם אם אני רוצה לא. אמבטיה תיכולה פה, פה אין בעיה. חופשי. אני צריכה עוד קצת דיאטה. לא, זה יחזיק. תראי, אני עבדתי קשה. את ראית. אני ראיתי. ליטשתי את זה עם דיסק, דבקתי, יש עוד 3 פעמים, אפוקסי 3 פעמים ויציקה, יציקה הכי קשה, כי אני צריך לשפוך את החומר ולפלס אותו, ומאוד קשה לפלס פה כי הוא... כן. הוא גל, אני משחק עם זה, והצבע נוזל, מאוד קשה, זה אומנות. ממש ממש יפה, יפה. כמו חדש. כמו חדש? כמו חדש, תראי, אין את כל הסדקים שהיו... גם הצבע השתנה, אז הקודם היה צבע נוראי. לא, גם זה היה לי נורא מכוער.